פרידמן, זה דחוף. סוכן כהן. עם עוד פעם... סיילר ברח. מה אמרת? סיילר ברח. התא שלו ריק והשומר שלו מת. מירי, תבטלי את כל הפגישות שלי. שאף אחד לא פריע לי בשעתיים הקרובות. יושב. איך זה קרה? לא היה לי זמן לבדוק, ישר באתי אליך. הבאת את קלטות האבטחה? אין שם קלטות האבטחה. נכון. עוד מישהו יודע? לא, רק אני ואתה. מעולה.